היי כולם, גם לכם יהיה מלא תמונות חדשות מלונדון. אני כבר מחכה לפתוח את כל הרובות האלו. אני ממש מחכה להראות לכם אותה. איזה פשוט מקסים. בוא נתחיל. בובה ראשונה, זה בובה מלונדון, תראו אפילו יש את הסמל שלו, חמוד, כל כך נפלא, אהבתי, 10 מתוך 10. תראו, יש לו כאן תאומות, איזה במיני, הייתי נותנת 8 מתוך 10, כי זה חמוד, אבל פחות בקטע שלי. אחרי זה הדבר החמוד הזה, לא יודעת מה זה, אבל זה סופר חמוד, 7 מתוך 10. אהבתי, 10 מתוך 10. חמוד כזה, אבל תראו. שונה איזה משמיע רעש. 5 מתוך 10. סופר חמוד הזה, אחרון, יאללה. איזה מתוך 10, בדוק. זה היה הסדר שלי, בואו נראה מה יהיה הסדר שלכם. ביי.